מצווה אשר אנוכי מצווך היום, תשמרו לעשות למען תחיו. ורביתכם וביתכם וראשיתכם ארץ הארץ אשר נשבע השם לאבותיכם. ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נתן לך כוח לעשות חיל למען הקים את בריתו, אשר נשבע לאבותיכם כהיום הזה. לכבוד הבת מצווה אני יצאתי המסע בעקבות התנ"ך. אני מאוד אוהבת ללמוד תנ"ך. במסע הזה הגעתי למקומות משמעותיים ומעניינים בארץ. בעקבות סיפורים חשובים בתנ"ך. התנ"ך הוא הבסיס שלנו, המנחה אותנו בכל צד. התורה נבראה עוד לפני בריאת העולם, והשם הסתכל עליה וברא את העולם. נקודת ההתחלה של הבריאה הייתה באבן השתייה, שממנה הופצץ העולם. וזה מקום במקדש. באתי לכאן, להקליט מעשה בת מצווה, במקום של קודש הקודשים, בית המקדש, מקום הקדוש ביותר בעולם. ואני רוצה כאילו מהכוח הזה, מהקדושה הזאת שאני אקבל את הקדושה ואת הכוח הזה לחיים. קודש הקודשים, בית המקדש, זה המקום שבו הם מתחבר מדד בראיה, כאילו השם בעם ישראל מתחברים. וקוראים לראיה, ואז זה כאילו מבטא את זה שכאילו הדוד בראיה, כאילו אני הראיה, ונתתי לסבר את עם ישראל. אז תסבר את זה. ואנחנו פה בעל הכניסה ליריחו, בכניסה לארץ ישראל. שבדיוק עם ישראל חצו את הירדן גבורה גדולה ובזרוע רטויה של השם. עמוד המים היה בעצם יותר גבוה והסרת בה. הם התחילו להתקרב עם כל עם ישראל לפרוס את הצבא מול יריחו. שער יריחו הייתה סיבורה מסוגרת, הם רצו לבוא ולכבוש את העיר יריחו. כיבוש יריחו נעשה בדרך ניסית ומיוחדת. אני למדת מכך על ההזכרה שהשם משגיח עלינו כשעומדים לפני צרה ולא יודעים איך להתמודד איתם. ככה בכיבוש יריחו בניסים גלויים, השם הוא זה שכבש את יריחו ולא עם ישראל בעצמו. אנחנו נמצאים פה בערבות יריחו. עכשיו אנחנו נספר סיפור של כיבוש יריחו. בעצם 7 ימים הולכים, הכהנים הולכים בראשם עם ארון הברית, והם מסתובבים סביב, תוקעים השופרות פעם אחת, הם מסתובבים פעם אחת, סביב החומה, מסתובבים, תוקעים השופרות, בעצם עושים את זה ככה פעם אחת, ותוקעים השופרות וחוזרים הביתה. החיילים שמתיקים למעלה מהחומה. כאילו אתם אומרים, מה הולך פה? לא הבנתי, באים להילחם פה כמו ילדים במשחק פנמוביל. וככה עושים 6 ימים. ואז בשבת עושים את זה 7 פעמים. במקום פעם אחת, אז 7 פעמים. הולכים 7 פעמים מסתובבים סביב העיר. 1. חוזרים. 2. ובפעם השביעית, כשעם ישראל גומרים את הסיבוב עד לכניסה בחומה, ותוקעים בשופרות, החומה שוקעת לתוך האדמה. מלחמה הניסית הזאת לומדים שבעצם כל דבר שנראה לנו פשוט וקשה, וכל דבר שנראה לנו בעצם חול, בארץ ישראל הכל קדוש, הכל מאת השם, הכל בסייעתא דשמיא והכל בהשגחה פרטית. אני הולכת עכשיו להתקבל ברכה מסבתא וסבא שלי. סבתא שלי יותר מ-20 שנה נאבקת על ההתיישבות ביהודית באזור יריחו. הקימה את בית חוגלה, וכל הזמן דואגת שיהיו כניסות של יהודים ליריחו. ילדה מתוקה. את ילדה של נשמה. נשמה גדולה יש לך, חמודה שלי. ויהי רצון שתוכלי להגשים את הנשמה הזאת בזרחה ובשמחה. שקדוש ברוך הוא ייתן לך דרך קלה, שתוכלי לעבוד בפנימיות את השם באהבה וברכה. כן, יש ספר שעד היום קראתי את זה כדעת, ידע. עכשיו תדע שצריכים לעשות, כן? והמצווה הכי גדולה, כדעת מה זה היא, מה תהי כדי תביני, אותו יום של בת מצווה, בערב תהי מחויבת לשמע ישראל.
המצווה הראשונה שתקיימי זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אהוב את השם, שלא אני יודע שאת יודעת במוכנה נעשה. בידי צעיר מוכנה. לכי עם כוחך הזה. אני עולה עכשיו עם אבא לשומרון העתיקה, בירת מלכות ישראל. פה בשדות האלו היה ויכוח בין אחאב לאליהו הנביא. האם יכולה להיות התיישבות ללא תורה? מפה צמח מעמד הר הכרמל, שהוכיח לעיני כל שהשם הוא האלוקים, והוא משגיח על העולם ואין עוד בלעדיו כלום. אני למדתי מזה הרבה על חשיבות התורה ויראת שמיים, שכל מה שאני צריכה זה להיות נאמנה לדברי השם. אנחנו נמצאים בשערי שומרון העתיקה, בירת מלכות ישראל. רואים פה מגדלים של שמירה שהיה בתקופה הרומאית, שאנחנו הולכים לחפש ולגלות מזוהות עתיקים. תראו איזה התרגשות, כל זה מטבעות, כל סכינית יש מתוך המטבע האחרת, בואו נפתח מטבע אחת. ככה נראית מטבע עתיקה שמוצאים אותה אחרי 1,000 שנים. טוב, אנחנו חוסים לאחור עם ניחום אבלים של חיאל בית האלי שנמצא ביריחו. ואחאב יושב שם מול כל הנוכחים ומנגלג על פסוקי התורה. וירא שמע תשמעון וממשיך. משה רבינו מבטיח שאם אנחנו נעבוד עבודה זרה, יהיה בצורת ולא יהיה אוכל. אבל הנה תראו, אצלי בארמון בבירת שומרון, הם עובדים עבודה זרה. ותראו איזה שפע יש לי, תראו כמה אוכל. ואליהו הנביא שהיה שם, כעס מאוד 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 מאוד, אז הוא נעמד על רגליו, ואמר, מהיום יהיה בצורת, לא ירד גשם. אחרי 3 שנים של בצורת קשה, ירד גשם, אין אוכל, אנשים מתים מרוב רעב, אחאב יורד לשדות שומרון, לחפש משהו קטן לאכול. תבינו את ההזיה, מלך ישראל יורד בעצמו, הוא חיפש איזה ענב, איזה זית כלשהו לאכול, משהו. פתאום, בשדות שומרון הוא פוגש עץ, אליהו הנביא, ואחאב מגיע אליו, כולו אדום מרוב כעס, וצועק לו, אתה עוכר ישראל. ואז אליהו כעס, תראה, מי שהורס פה וגורם לעם ישראל לעבוד עבודה זרה, אתה קורא לי עוכר ישראל? ואז אחאב אומר לו, אתה עשית פה בצורת, ואנשים מתים מרוב רעב. ואז בסיומו של ויכוח, אליהו הנביא אומר, אין בעיה, אתה רוצה שנראה מי האלוקים? בוא ניקח כל עם ישראל לכרמל, ושם נעשה מעמד, ונראה מי האלוקים. אם השם יתברך האלוקים, אז אתה חוזר בתשובה עם כל עם ישראל. אחרי המעמד בכרמל, שנאמר שם בגדול, השם הוא האלוקים, ואחאב מבין שהוא טעה. אליהו מרוב שהוא כל כך התרגש מזה ושהוא כיבד אותו, הוא אפילו רץ לפניו כל הדרך מהכרמל לארמונו של אחאב. לצערנו אשתו המרשעת השפיעה עליו והוא חזר לעבוד עבודה זרה. אחרי האור הגדול נשברנו לרסיסים, התפזרנו בכל המדרגות וכמו בכל פעם נדמה שלוקח שנים לאסוף עצמנו חזרה כבראשונה. לפני כ-20 שנה גירשו את יישוב בן צבוע וסירון והפקירו את חלק הארץ היקר הזה בתוכנית ההתנתקות. אבא שלי והמשפחה שלי זוכים להיות חלק במהלך ההיסטורי של המחדש של הפרולטריות והתיקון שלנו להסתובב בארץ. אני מעריכה את אבא שלי שלא מוותר ותמיד דוחף ומקדם את העניינים כדי שיקומו יישובים בחומש וסנור. איך זה יחזור לסנור? לב, בדגש, מה שהייתי קטנה, היינו עובדים לסנור כאילו בלידות. אני רוצה לספר לכם סיפור. יודע שבעצם היה פה, מלך ארם רוצה להילחם בישראל. הוא שואל את העבדים שלו, מה זה אומרים? דרך איפה אני אכנס? דרך איזה פה אני?
אני אעשה להם מערב, שאני יכול לבוא ולהילחם בהם. ובכל מקום שישמעאל רצה לבוא לכבוש את ישראל, אז אלישע גילה למלך ישראל ברוח הקודש שפה הם נמצאים. ומלך העולם לא האמין, לא האמין איך זה הגיוני. מי בינינו פה, הוא מספר למלך ישראל את כל מה שאנחנו מתכננים. מי בעצם פה מרגל? אחד העבדים אמר לו, תקשיב, זה לא אחד, זה לא שיש פה מרגל. אלישע הוא לא ממנו, הוא בן אדם אחר. הוא מגלה ברוח הקודש. ואז הוא אמר, אין בעיה, היום, מחר בלילה, אנחנו הולכים כל החיילים, כולם עושים מערב להיום. ואז בבוקר, העוזר של אלישע אמר לאלישע, תראה, כמה חיילים של הרן באים להרוג אותנו. ואז הוא ביקש מהשם, כך נענה הנער באיזה, רבים אשר מאיתנו מאשר איתם. והמשפט הזה ממש מדמה את הגירוש, שכמה שלפני 20 שנה, רבים אשר איתנו מאשר איתם, כאילו כמה חיילים, כמה שופטים, באו לפנות ההורים שלי מהבית כזה, אבל בעצם היום, בחומש, יש פה משפחות, בסלור פה חודשים, ובעצם כאילו, רבים אשר איתנו מאשר איתנו. לפני 20 שנה זה היה נראה, לא היה מה לחזור לפה, זהו, מתפרקים, הורגים אותנו. אבל היום, גאו, חוזרים, אחרי 20 שנה חוזרים, זהו, זה נגמר. אחרי המפגש עם הסיפור, אחריו אליהו הנביא, הכי מתאים לקבל ברכה מסבא וסבתא גבי ובת שבע, מקדומים. סבא וסבתא אוהבי הארץ בכל ליבם ונפשם, לטייל וללמוד, להכיר ולהעמיק בכל פינה בארץ ישראל, בהיסטוריה ובשורשים. אני מודה לסבא וסבתא, ומאחלת ומתפללת לרפואה שלמה לסבתא. תודה מירי היקרה, המון ברכות, שתזכי לגדול, להיות אישה כשרה וצנועה יראת אלוקים, מקיימת תורה ומצוות, וגדלה לששון ושמחה ולנחת לכל המשפחה, להורים שלך, ולסבים והסבתות שלך, ולהיות נחת לכל עם ישראל. מזל טוב, המון נשיקות, את באמת גורמת לנו המון אושר נשיקות. כשהיינו בקיץ בצפון הארץ, זכיתי להגיע לרמת החלבזק הצדיקה והמיוחדת. לקבל ממנה ברכה לבת מצווה, זה היה מפגש מאוד מרגש ומלא עוצמה. היא חיזקה אותי בעניין האמונה בהשם ובתפילה בהשם, שגם אם קשה תמיד אפשר לדבר ולהתפלל להשם ולבקש ממנו הכל. כאילו לפעמים כל כך קרובה אליו, וכל כך בטוחה שהוא טוב איתך, ולא מרגישה צורך להתפלל אליו. מה, גם כך הוא יהיה טוב איתי. מראה שאת במקום כאילו טוב עם השם, חובק איתו. זו קרבה מאוד גדולה. אולי דווקא מתוך זה, כי הכרת טוב יכול לבוא, כאילו רצון לדבר איתו. קודם כל, ההצעה שלי היא להתחיל לדבר איתו לפני שפותחים את הסידור, להתחיל לפתוח דיבור, אפילו להגיד תודה. תודה על האהבה, תודה על המיסים, תודה. זה השם של הרעיה, כאילו, זה להיות הרעות שלו, החברה שלו, אני אומרת, זה מעניין. כשאבא שלי אמר לי להתחיל להעביר שיעורים, אמרתי לו, אני לא יודעת כלום, אני צריכה ללמוד כמה שנים כדי להתחיל. הוא אמר לי, תלמדי, בסוף כדי. הוא אמר לי, אבל גם התחיל בנושא. וזו המתנה הכי גדולה שאני נותנת לך בת מצווה, המשפט, אני לא הנושא. את לא הנושא. ככה אבא שלי אמר לי, תסתכל לי בעיניים, אני מסתכלת לך, אני אומרת לך, את לא הנושא, זה בכלל לא משנה מה. זה משנה מה עם ישראל צריך, נכון? עם ישראל צריך אותך. שירי את השם, כל ימי חיי, לעזוב אלוהים השם. לסיום המסע גיליתי את החיבור בין התנ"ך לארץ ישראל. וגיליתי שורשים של עם ישראל. דרך סיפור התנ"ך והתחזקתי באמונה בהשם. ביום הבת מצווה שלי שבו אני מתחייבת במצוות והופכת מילדה לנערה, המסע הזה היה חשוב לי ביותר. לסיומו, אני רוצה להודות להורים שלי, שליוו אותי במסע המיוחד הזה, ולסבים והסבתות שלי, לאחי הבכור יוסף בעידוד לאורך כל הדרך וכתיבת הקריינות, ולכל האחים שלי, תודה שאתם עוזרים לי תמיד.
בתפילה שנזכה להרגיש את קרבת השם עלינו בחיים שלנו. שבתי בבית השם כל ימי חיי.